ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים, שמי אורלי פלדמן, אני אדריכלית ומעצבת פנים. שומעים אותי? נפרקים. אשתדל לא ליפול אחורה. אני רוצה הערב להציג בפניכם מספר פרויקטים שלי בעיצוב פנים. בואו נתחיל מהפרויקט הראשון. הפרויקט הראשון, עיצוב פנים של דירה במגדל פרישמן בתל אביב. שומעים אותי? כן. זה המגדל למי שלא מכיר. כאשר הגעתי למגדל, ראיתי את הנוף שנפרס מהדירה בקומה ה-18 של המגדל, בכיכר דיזינגוף, על הספסלים האלכסוניים שנמצאים במגדל. נא לזכור את הפרט הזה של האלכסונים. וכאשר נכנסתי, ראיתי את הפיתוח שטח שנמצא ברחבת כניסה למגדל, אותם ספסלים אלכסוניים שחוצים דק וריצוף אפור. והחלטתי שאני רוצה להשתמש באותם אלכסונים בעיצוב פנים של הדירה. היה לי חשוב מאוד ליצור מערך אלכסוני שקושר בין הכניסה לדירה לבין המרפסת המרכזית שממנה נשקף הנוף, ולכן השתמשתי באלכסון שפגשנו קודם. עוד תופעה שאני אוהבת להשתמש בה זה אומנות. אנחנו נראה פה כמה תמונות מעולם האומנות שהשפיעו עליי, כמו הצלמת נועה ברזנר שאנחנו רואים פה, האומן יהושע נוינשטיין והציירת מיכל גבע. הכל אלכסונים כמו שאתם רואים. בואו נפגוש את האלכסון במדע של החלל. אנחנו רואים את האלכסון העיקרי באי המרכזי שנמצא במטבח. באמת את האלכסון שחיפשתי ורציתי שמוביל אל המרפסת. אנחנו רואים אותו פה בתמונה, כולל גופי תאורה, בחלל המרכזי ובמטבח. עדיף בלי. עדיף בלי? שומעים אותי בלי? כן, כן. אוקיי, אז אני... תודה, אוקיי. שלום שוב. האלכסון חזר על עצמו שוב בחדר השינה, כמו שאנחנו רואים פה, בעיצוב הפנים של המיטה, וגם במיטה ובכונניות שחצו את המיטה, כמו שאתם רואים כאן. והאלכסון גם חזר על עצמו בארון, קיר הארוך. היו לי שם הרבה מגבלות בדירה הזו בגלל קירות מסך שנקשרו בכל הדירה, ולא אפשרו לעשות עומק ארונות כפי שצריך, לכן נאלצתי להשתמש באלכסון להגיע לעומקים יותר צרים של ארונות צרים יותר. אנחנו רואים פה את האלכסון למשל אפילו בשולחן קפה. אני מאוד אוהבת לעשות עיצוב ולהשתמש ברהיטים קאסטום מייד, וזה מה שאני אוהבת במקומות כמו פה, שאפשר באמת לשתף פעולה ולייצר רהיטים ועיצובים מיוחדים כמו פה באורבני, כמו שאתם רואים פה בפרטים המיוחדים. כאשר הסתכלתי על הנוף מהקומה ה-18, ראיתי את באמת מבנים והאורבניות, את כל המסות האלה של העיר. מה שרציתי זה להכניס את משחקי מסות האלה גם אל החלל. אנחנו רואים את זה בעיצוב פנים של הארונות, כמו הארון הזה, וכמו העיצוב פנים של ארונות וחללים נוספים בדירה. כמו הארון המרכזי פה סביב הטלוויזיה בסלון. קצת פרטים של הדברים האלה, ואפילו זה הגיע לחדר הרחצה או שהצבעוניות של החוץ, ומרוב אלכסונים בסוף מצאתי את עצמי עם הקעקוע הזה מקועקע על היד בסוף הפרויקט. הפרויקט הבא שאני אציג זה בית פרטי בהרצליה. זה היה בית קיים מאוד מאוד קטן, כפי שאתם רואים, 6 מטרים על 6 מטרים, עם חזית צפונית מאוד ארוכה, צמוד לבית דו-משפחתי בעל חזית דרומית. ומה שהיה חשוב לי זה בעצם להכניס אור מדרום, אבל הייתה חסומה החזית הזו על ידי הבית השכן. לכן מה שעשיתי, עשיתי פה איזשהו היפוך והפכתי את כל הבית הקיים לפטיו, הוצאתי את הקרביים, הפכתי אותו לפטיו ובניתי את כל הבית החדש מסביב לבית הקיים. גם פה שוב השראה מעולם האומנות, שוב ציור של מיכל גבע שמתאר משהו כזה, לעומת הפטיו הקיים החדש שאני יצרתי בבית עצמו. אנחנו רואים איך הוא מכניס המון אור פנימה, איך הוא מגדיל את החלל, יוצר איזושהי מבט כניסה בחלל ציבורי בעצם יותר גדול לכאורה כביכול ומאוד מאוד נעים.
איזשהו תעתוע מחוץ לפנים, אנחנו נכנסים לבית, זה מה שאנחנו רואים, האם נכנסנו פנימה, האם אנחנו יוצאים שוב החוצה, איפה אנחנו נמצאים, חלל מעניין, ופרטים מעניינים של מדרגות. בקומה העליונה הפטיו גם כן עושה עבודה מאוד מעניינת בין אזור ההורים מצד אחד לבין אזור הילדים מהצד השני, מחלק לי לאגפים. אנחנו רואים פה שוב את האור המאוד מוצלח שנכנס מדרום דרך אותו פטיו, ואת החזית הכפולה שמתקבלת. כמו שהפטיו עשה לי עבודה של הוצאה של קרביים ופעולה של נגיסות, השתמשתי באותו אקט, באותו קונספט של נגיסות וקרביים במקומות אחרים אחר כך בבית. אנחנו רואים את זה פה. הצילום הזה הזכיר לי אחר כך עבודה שאני מאוד אוהבת של אומנית שנקראת איצי אלמוג, שווה לכם להכיר, ככה רפרנס שהזכיר לי. ואותה פעולה של נגיסות, ריישים, חדירות, חריצים, חוזרת על עצמו בבית, כמו דלפה האוכל הזה במנצח, אנחנו רואים מכל מיני כיוונים. לא, נראה, שומעים אותי? כן. אז נשאיר ככה, תודה משה. או הפעולות האלה שאתם רואים בחירוץ בארונות, או בכל מיני פרטים בדלתות, בנגרות וכן הלאה. הדירה הבאה שאני אציג בפניכם היא דירה שעשיתי בשיתוף עם מדריכית נוספת, אבישי בורדי, גם כן בתל אביב. הדירה המקורית, הפרופורציות שלה היו מאוד מאוד לינאריות ואורכיות, ובמקום להיאבק בזה ולנסות לרבע את המלבן, החלטנו כבר לזרום עם זה וללכת עם זה עד הסוף. אז אתם רואים את הפרופורציות האורכיות והלינאריות. שוב, השראה מעולם האמנות, צילום של צלם עופר בסודו. אנחנו רואים שם את הסופרפוזיציה של הקווים הוורטיקליים והאופקיים עם שכבות כאלה אחת על השנייה, או אומן נוסף מאוד ידוע, מינימליסט אמריקאי, דונלד ג'אד, השכבתיות הזו של קווים על גבי קווים. ומה שעשינו, המהלך המרכזי שעשינו פה זה הנושא של המטבח, האי במטבח, שבעצם כל המטבח הוא אי אחד ארוך שחוצה את החלל ומדגיש את הפרופורציות הלינאריות של הדירה, ומיד תראו עוד כמה מהלכים בסגנון הזה בדירה. זה המבט הראשון כשפותחים את דלת הכניסה, זה מה שרואים כשנכנסים הביתה. קווים לינאריים שחוצים את החלל, חלקם ורטיקליים, חלקם אופקיים, ומשחקים, בכל מבט שמסתכלים על הדירה רואים את המשחקים האלה של קווים שחוצים זה את זה בכל מיני כיוונים, בין אם זה בגופי תאורה, בין אם זה בנגרות, בין אם זה ארון תלוי במטבח, ארון שדרכו נכנסים לחדר, ארונות שמשחקי צבע מדגישים את המעברים הוורטיקליים ביניהם, בכל פרט ופרט בנגרות ובבחירת הגופי תאורה וכולי, כפי שאמרתי. אתם רואים את זה אפילו בחדר הרחצה. ועיצוב בחדר העבודה, בפינת האוכל, בחלל כולו. הפרויקט האחרון שאני אציג בפניכם זה בית פרטי ברמת השרון. זה בית קיים, ישן משנות ה-60, כאשר מה שרציתי לעשות פה, מה שביקשו הלקוחות, זה להפוך את הבית הזה לשתי יחידות דיור, להוסיף קומה ולהפריד אותו לשתי יחידות דיור. ההשראה פה זה גוף תאורה של פלוס, כאשר מה שקורה פה בגוף התאורה הזה זה הצטלבות של כל מיני חוטים וקווים במרחב בלי להפריע אחד לשני, וזה מה שרציתי שיקרה בשתי יחידות דיור האלה. שתי יחידות דיור שלא מפריעות זו לזו ומתקיימות יחד בבית אחד. אז בואו נראה מה עשיתי. יש לנו יחידת דיור תחתונה, ולמעשה יש פה שתי כניסות נפרדות. נכנסים למבואה, מתפצלים במדרגות ועולים למעלה לקומה עליונה, אבל בקומה התחתונה מתקבל חלל מאוד מאוד נקי, מאוד מרווח, מלבני, פתוח לכיוון הגינה, והמדרגות לא מורגשות כמעט בקומה הזו, מדרגות ליחידה העליונה. זה הבית כפי שהוא נראה קודם, הבית הישן משנות ה-60, ניתן לראות פה כמה תמונות של המצב הישן שלו. ולעומת זאת זה הבית כפי שהוא נראה היום, מפתיחה לגינה ותוספת קומה והרחבה שהתבצעה בבית. ואני חושבת שהתמונה הזו כאילו ממחישה את מה שדיברתי עליו, הוורטיקליות והאופקיות הזו וההצטלבויות במרחב של האלמנטים, כאשר המדרגות נסתרות ולא מורגשות. יש פה מדרגות שמתחברות מאחורי המטבח האלה ודרכם עולים לקומה העליונה וליחידה הנפרדת והן לא מורגשות בחלל, ומתקבל חלל מאוד מאוד גדול ומעובר. ושוב, אופציה לייצר רהיטים, קאסטום מייד, לעבוד בשיתופי פעולה, שאלה דברים שאני מאוד אוהבת, ובשביל זה אנחנו כולנו נמצאים כאן היום. אנחנו רואים עוד כמה דימויים מהחלל התחתון, פינת האוכל וכדומה. החדר השינה קיבל גם כן יציאה פרטית משלו לגינה האחורית. הצליח להכניס גם כן אור עם סקיילייטים שהוספתי למסדרון ולהתחלה של ההורים.
המדרגות בעצם רואים אותם רק אצל אחד מחדרי השינה של הילדים, שרק שם הם מורגשים בבית, הגינה האחורית של ההורים. ואנחנו עולים ליחידה העליונה, זו היחידה העליונה, מכינה נפרדת לחלוטין, יש לה אזור ציבורי שהוא בעצם נמצא בצד השני של הבית, בצד המזרחי של הבית, המערבי של הבית, סליחה, בשביל ליצור פרטיות מוחלטת בין שתי היחידות דיור. גם הוא מקבל את התאורה הטבעית שלו, עיצוב אחר לגמרי, אווירה אחרת לגמרי, גם אזור מרווח, פרטי, חלל שמתפקד לכל דבר. ואני אשאיר אתכם עם פרויקט חדש בתנור, עיצוב של דירה במגדל ליבר בתל אביב, הדמיות, שיתופי פעולה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי ולראות פרויקטים נוספים. תודה רבה. תודה.